ברשות הציבור הקדוש. אנחנו נמשיך, בעזרת השם, בלימוד הרמב״ם, הלכות בית הבחירה, פרק א', הלכה י"ד. בעזרת השם, תעזרו לי ביחד, אני יודע, חכמים וחשובים פה. כן. אומר הרמב״ם, לגבי כשרות האבנים של המזבח. איזה אבן כשרה למזבח? למדנו, שהביא הרמב״ם לפני כן, ואם מזבח אבנים, שהמחית אומרת, האם הזה זה בעצם חובה, כן? לא אם של אפשרות, אלא חובה לקנות המזבח מאבנים. אנחנו פה, בעזרת השם, צריכים להקים מזבח, מצווים מהתורה, פרשת שבוע. המזבח הוא גם, יש אפשרות גם למזבח אדמה. לא, אז זה מחלוקת, ולכן נפסק שלא. רק אבנים. כן, רק אבנים. נכון. אז אומר הרמב״ם ככה, איזה אבן בעצם קשרה? כל אבן שנפגמה כדי שתחגור בה הציפורן כסכין של שחיטה, הרי זו פסולה לכבש ולמזבח, שנאמר, אבנים שלמות תבנה את מזבח אדוני. עכשיו, יש לנו איסור להניף ברזל, כלומר שאנחנו לא יכולים להחליק את האבן על ידי ברזל, כן? ויש איסור שיהיה פגום אפילו כחגירת הציפורן, שאתה מעביר ופשטות, הדברים שאתה מעביר והציפורן, כן? נכון. אז זה בעצם מורכבות, כן? למצוא אבנים שהן קשרות למזבח. לכן אומר הרמב"ם, מהיכן הוא מבין אבני מזבח? זה דבר שכנראה שגם צריך ודאי שלא יהיה מאף על הדבר הזה. וגם למצוא אבן חלקה, כן? שאלה אם זה לא אותו דבר, רבנו. חגירת ציפורן עם ברזל. לא. לא, זה שתי דברים. אבנים שלמות. אבנים שלמות תבנה את זה בלי קשר לאונף ברזל או לא אונף ברזל. אבן מדריאתה. חפרנו באדמה, הוצאנו אבן, ויש לה סריטה. ויש לה פגימה. שיש לה פגימה, שהיא כן כדי חגירת ציפורן. האם נגיד שהיא נפגימה? שקע, בדיוק. אז זו שאלה גדולה. נו? זה המבנה שלה, שיש לה איזה ציפורן כמו אתרוג ופלט לך ככה. כן, המון אבנים ככה. יפה, אז השאלה אם זה נקרא פגם. שאלה מצוינת. או שזה לא נקרא פגם, כאילו, שאלה אם זה מחובר לברזל או שזה... אז מה התשובה? שזה כן נקרא פגם. אז מה התשובה? לא, כי הרמב"ם כן אומר כל אבן שנפגמה כדי לחגור בה ציפורן. אם היא כבריאתה, יש בה שקעים ככה, אולי זה לא נחשב שפסולה, אולי קשרה. הפסוק שהוא מביא, שנאמר אבנים שלמות תבנה את מזבח השם, זה אבן שלמה. זה ככה היא בריאתה. אם היא קיבלה איזה מכה שירד ממנו משהו, אז זה פסול. אז זה פגימה, אבל אבן שמבריאתה יש לה... אבן על אבן, זה פסול. אבן שמבריאתה יש לה פגימה כדי חקירה לציפורן. זה לא טבע, בסדר. זה שיש אבנים בטבע, אין אבנים בתיכות, כל מתחת לאדמה לא מוצאים מרובה שלם. אה, כי הרמב״ם אומר, יש נפגמה כדי שתחבור בציפורן, אבנים שלמות. בכל זאת זה נשמע באמת נפגמה, הכוונה... לא משנה אם זה מברזל או מאבן, אבל משהו פגע בה והחסיר ממנו. לאידך יצא, אם יש אבן שיש לה איזה בליטה כזאת קטנה, כדי לגרד ציפור, כל מי שיגיד זה לא יפה, אני רוצה להחליק אותה. עם מים. פסל אותה. עכשיו היא פגומה. כי האבן השלמה הזאת, עם הפליטה הזאת, אם הוא מחליק אותה, הוא פגע שכל פגימה שהיא תהיה, אפילו שאתה בכך מחליק את האבן, אולי הגוף הזה מה שפוסל. אבל זה לא פגימה, מה, צריך שהאבן תהיה בדיוק עם הצורה המקורית שלה. אבל אם זה חלוקי נחל, שאנחנו... אני לא פוגם, אני לא פוגם באבן, אבן חלקה, אני לא פוגם באבן. שבנו, אבל הם מגרושים, אין להם אבנים חלקות כמו היום. יכול להיות שאנחנו רגילים לאבנים של ימינו, זה קשה לנו להבין. אין אפשרות בעידן של פעם לעשות אבן חלקה. אם זה החלוקי נחל, זה לא... לפחות מה שאני מבין. אולי שיש.
אין לדבר סוף אבל, אבל אם אבן נפלה... למשל כמו ככה, חוצבים אותו ומוסרים אותו. כן, בעידן של פעם, הארמונות שבנו זה תמיד אבנים לא ישרות, כמו כזה, יותר טובות. לפעמים ניסו ככה יותר... טוב, באמת יותר נראה, אני חושב. אבל זה קראתה כמו ששואל... היום אנחנו בלוקסוס, אז אנחנו... בין מה זה מילתם של אחד כנחל כמו ששואל רואי? לפעמים זה היה כל מיני אבנים שנפלו מתוקים, והנחל החליק אותם, אז עכשיו זה לא קריאתם. לא, זה לא חלץ, אבל לא היה נחל. זה לא משהו שהוא עושה את זה. וככה הקדוש ברוך הוא עשה אותם. זה לא קריאתם. זה נקרא בריאה. הנה, אז בוא נראה, אומר הרמב״ם, בוא נראה ביחד. אומר הרמב״ם, ומאיכן היו מביאים אבני מזבח? טוב, אז איזה מזבח, איזה אבנים? מן בתולת הקרקע. חופרים עד שמגיעים למקום הניקה, שאינו מקום עבודה או בניין, ואז ממילא אין חשש שהאבן נפגמה או ששמו עליה ברזל, כן? בדיוק אי אפשר, אתה מגיע ל-12 מטר של חפירה... ומוציאים ממנו אבנים, או מן הים הגדול, ובונים מהם. וכן אבני האחד והזרות שלמות היו. אז זה עוד נקודה. רק לייזר יש פה את זה. אז לכאורה, באמת, יש פה שתי אפשרות להבין. אפשרות אחת להבין שכאילו צריך אבן פשוט חלקה לגמרי. שזה מאוד קשה, לכאורה, למצוא הרבה אבנים כאלו שהן ממש חלקות. אולי חלוקי נחל, אבל יש איזה בליטות כאלו, ושקעים. אבל, לכאורה יותר נראה פשוט, שהבעיה זה שהאבן נפגמה, שקרה בה משהו חיצוני. אבל אם האבן היא שלמה כבריאתה, אז כמו שכותב ברמה, אתה הולך למקום שוודאי לא חפרו בו, וודאי לא פגמו שם באבנים. אז ככה אבנים הם כבריאתה, ואלה הם אבנים כשרות למזבח. מאיפה הרמב״ם למד את הדין הזה? יש פה רק עוד נקודה שמוסיף, שגם אבני האחד והזרות שלמות היו, אין מה ביטוי הזה, שלמות היו. צריכים להיות, למה הוא כותב את זה בצורה כזאת? צריך עיון? חלק אחד צריכים להיות שלמות. זה בדיוק אומר שזה לא דין. זה בדיוק אני אומר, מה שצריך פה עיון. טוב, אז בואו נראה, הבאתי פה את המשנה, מידות, פרק ג' משנה ד', אחד אבני הכבש ואחד אבני המזבח מבקעת בית קרן, וחופרים למטה מהבתולה, מביאים משם אבנים שלמות, שלא הונף עליהן ברזל, שהברזל פוסל בנגיעה ובפגימה לכל דבר. הנה, אז פה אנחנו רואים במשנה, בעצם המקור של דברי הרמב״ם זה משנה מפורשת, שרואים לכאורה שהצורך לחפש אבנים במקומות מיוחדים, כן, דיינו שלא נגע שם, זה באמת כדי לוודא שלא הונף עליהן ברזל ושהם לא נפגמו ממשהו. נפגמה אחת מהן... מפה אתה רואה בוודאות שהפירוש ברמב״ם... זה לכולה. כן, ממש לכולה. נכון. כל מה שעשו אבן... הרמב״ם כותב בפשטות, כי איך פוגמים אבן על ידי ברזל. כן. אבל לכן הוא אומר אבן שלא נפגמה, אבל לא הפירוש שלא נפגמה בכלל, או שהמים לא ישרו אותה, או שעל ידי לייזר לא החלקת אותה. לייזר יכול להיות שאתה, זה מעשה בידיים. אז מה? אבל זה לא ברזל. לא, יש פה שתי דברים. ענפת ברזל אסורה, למדנו כבר, גם אם לא קרה כלום לאבן. נגע בה, כבר פוסל את האבן. אבל ברזל, כי הברזל... ברזל. כן, כי הברזל מקצר ימיו של אדם. יפה. ופגימה זה ברגע שאתה פוגם. לא משנה ממה. לא משנה באיזה אופן. מי הבא? כן, ודאי. כל אבן שנפגמה, דרך גובה סיפורן, פסולה. כי הרב, שוב, מאיפה המקור של הרמב״ם? מאיפה המקור של הרמב״ם? מהמשנה הזאת. איך אתה פוגם אבנים? זה לא נושא, אבל... מה זה בפגימה בכל דבר? בכל דבר, בכל גודל. לא, כן, זה... בכל גודל, אתה גם אני אמנתי. נפגמה, מי? נפגמה. איך קורה פגימה? לא משנה, איך שאתה רואה גודל על הספר. לא הבנתי, אבל למה אני צריך להגיע לפגימה לשיטתך? אם אתה אומר שפגימה זה רק אמרת לה, למה אני צריך להגיע לפגימה? מספיק היה נגיעה. לא. זה ברזל? לכן ברזל מספיק נגיעה. לא. כי בעצם מוכח כמו שכל איסור הוא לא בכל שהוא. ברזל שנגע באפל מלגיעה פגם? זה באופן פשוט, כן? רבידו, רבידו, לפי דבריך היה צריך להיות כתוב במשנה פגימה בכל דבר. לא, הלשון שהברזל פוסל בנגיעה ובפגימה בכל דבר. זאת אומרת, הלשון פה, הפגימה מחובר לברזל.
לכל דבר, לא בכל דבר, לכל דבר. זאת אומרת, כאילו, לכל גודל, כל איזה פגימה שלא תמצא, הברזל פוסל. אבל למה אני צריך להכיר לפגימה עם הפגימה? פגימה בכל דבר. והפגימה בכל דבר. הברזל פוסל פגיעה, והפגימה בכל דבר. הרי גם הרמב״ם שמביא את הפסוק ממה הטעם של פגימה פסולה, שנאמר, אבנים שלמות תבנה. זה לא קשור לברזל, זה שתי דברים, זה מדהים. אז לכן כתוב שצריך לחפור או ללכת לים או לחפור במקום שבוודאי לא מישהו פגע בזה, במקום שהוא ודאי מתחת לקרקע, שוודאי שאף אחד לא נגע בזה אף פעם. מה אם זה הפעם בקטנה? זה אוטומטית? אם זה, לא אוטומטית, אם זה בפועל יצא מזה משהו, פגע איזה חתיכה שהיא פוגמת באבן, כמו שיש לך חיסרון. אז זה לכאורה פשט הדברים. נפגמה אחת מהן, היא פסולה וכולן כשרות. כן, זה כבר ראינו את זה. לא תחשוב שעכשיו יש לך את המזבח, ועכשיו נפגמה את זה, נאמר כשזה היה לה מזבח. קיבל איזה מכה, מאיזה בזיך, לא יודע מה. איזה קרן. איזה שור שם, אתרוג. אתרוג שגורגו אותם. ונפגם איזה אבן. זה לא שעכשיו המזבח, זה כבר עושה מזבח חדש. שולפים את אותה אבן שנפגמה ומוצאים אותה החוצה. זה דין נוסף שיש פה במשנה. ומלבנים אותה פעמיים בשנה, בוכים השנה. ומלבנים אותה פעמיים בשנה. אחת בפסח ואחת בחג, והאחד פעם אחת בפסח. רבי אומר, כל ערב שבת מבנים אותו במפה מפני הדמים. טוב, אז היו המנקים, מלבנים את המזבח וגם את האחד. לא יסדים אותם בחפיס של ברזל, כמובן שמגע בפסול, שהברזל נברא לקצר ימיו של אדם, והמזבח נברא להאריך ימיו של אדם, אינו בדין שיונף המקצר על המעריך. זה בן מתיקה הוא שמתאר את המפגש, זה אומר שזה היה כמו הר של שלג. הר של שלג, שמנבנים אותו מה שכתוב כאן. כאילו, המשבח. לבן כזה עם אדום. זה מראה, והאש למעלה. איזה עוצמתי. שנזכה לראות בקרוב, בעזרת השם. יפה, טוב, אז מה שראינו זה המשנה, זה בעצם מקור הדברים של הרמב״ם. בלשון של המשנה שנפגמה אחת מהם, אז הצורה היחידה שנפגמה אחת מהם זה לא על ידי ברזל. כי אם על ידי, כי אם הברזל נגע בה, אז אפילו אם היא לא נפגמה, היא כבר, זה כבר נפסל. אז כנראה שבאמת הפגימה היא מוכרחת להיות בכל דבר. בכל דבר, שדרוגים. אז אם ככה זה מה זה... אישה. שוב, אז... אז לא סוד בחולין. הנה, עכשיו... עדיין אני חושב שיש לנו מקום לדון בעניין הלייזר, כי יכול להיות שהלייזר זה לא נקרא פגימה, אם אתה מחליק בלייזר, אז אין לזה גדר של פגימה. טוב, אז בוא נראה את הכסף מישנה. אומר הכסף מישנה, בפרק כמה דחולין, דנים בכמה וכמה פגימת המזבח, גמרא מפורשת, כמה ייפגם שיהיה באופן שפוסל את המזבח בפשטות, כדי שתחגור בציפורן, כמו שראינו ברמב״ם. במשנה לא הוזכר, נכון? לא הוזכר במשנה. זה גמרא. המשנה רק כתוב שלא יהיה פגום. ומילה גמרא שואלת, איזה פגימה, מה הפגימה האוסרת? מייטיבי, מקשים, איך אתה אומר כשפגימת המזבח כדי שתחגור בציפורן? הרי שנינו כמה פגימת המזבח. רבי שמעון בן יוחאי אומר, טפח! רבי אליעזר בן יעקב אומר, כזית. אז תחליט, זה כדרך הגעת את הציפורן, שזה משהו מאוד מאוד מינימלי, או טפח, שזה כבר ממש פגימה פגימה, או כזית, משהו באמצע. אומרת הגמרא, לא קשיא, הבסידה, הבאבנה, פרש רשי, באבנה כל דוק, נכתיב אבנים שלמות. יפה, אז יש חילוק. הרי את המזבח עשו אבנים, ויצקו, כן, גם סיל וכו'. הרמב״ם מבאר את זה בהמשך. אז אם יש פגם בסיב, אז זה מחלוקת עם טפח או כזית. אבל האבן עצמה, אפילו כדרך הגירת הציפורן. יפה. רש"י פה שימו לב, רש"י אומר, באבנה כל דהו. בעצם מסביר, הגירת הציפורן כלשהו, כל שנפגם, זהו, זה כבר לא אבן שלמה. מה
משהו חסר בה. וכתבו התוספות, וקמה פגימת המזבח כדי שתחגור בה ציפורן. ואם תאמר, ואח בנו המזבח, דאנה ימצאו אבנים בלא פגימה. ואם יחלקו בברזל, יקייסו עד לא תניף עליהם ברזל. מעניין, אז התוספות קשה לו. זה, וצריך להבין למה קשה לו, כן? התוספות אומר, רגע, אז מאיפה הביאו אבנים? מאיפה הביאו אבנים למזבח? הרי צריך שזה יהיה שלם לגמרי. אז רואים מכאן שהתוספות הביא, נכאורה, ששלם? חלק. חלק. חלק לגמרי. כן? בדיוק מה שדענו פה, אז רואים שהתוספות מבין ששלם הכוונה חלק לגמרי. אבל הוא אומר, איך חלק, ריבונו של עולם? הרי רוב האבנים הם לא חלקות, ואסור לך להחליק אותם באבן. אז מה פה אין לך אבנים? כן? אז דווקא הם פה רואים באמת שהלכאורה, התוספות הבין, לא כמו שאנחנו בעצם רצינו להקל. ולייקה למי מענם על ידי שמיר. מה? השאלה שתוספות משמע כולה. כולה גדולה. כולה גדולה מהתוספות? כן. זה מה שבעצם הוא שואל. מה, אנחנו מלאכים? איפה נביא אבנים שלמות, חלקות, בלי שום זה? הפירוש פגימה זה דבר שנפגם כשהוא... קודם כל, הוא עוד לא תרץ. כן, בסדר, אבל אני כבר מהשאלה, אני מבין את הכיוון של התחרות שלו. אבל הפוך, השאלה היא בעצם אומרת, אתה צריך למצוא אבנים חלקות לגמרי. מה זה חלקות לגמרי? כיפשו אותו חלקות, תעשה ככה, חלק לגמרי. רואים מה אתה עושה ככה? ציפורן לא תיתקע. יפה, זה מה שאומר שהפגימה של ציפורן לא תיתקע. אבל אם אתה מוצא דרך להחליק אותם בצורה אחרת, שהם יהיו חלקות. לפליטות לשקיעות. חלק. אפשר למצוא כאלה אבנים מאוד קטנות לה, שהן עגולות כאלה, חלקות. אבל זה קשה. עוד פעם, רואים את תורנת התוספות? היו מאפילים על זה מים. מה? זה משהו פה. עביר על זה מים, זה יחליק מה שאתה עושה. שואל את רבי עקיבא. רבי עקיבא, לקח הרבה זמן, רוצים אוטוטו, הלאה, להקים מזבח. עכשיו עם המים. זה יפה יום אחד לפני. אומר התוספות, ולייקה למימנה מעל ידי שמיר. דרכוך על ידי שמיר, נמי, לא יהיו חלוקות שלא תחגור בין הציפורן. נברי להם בפרק דדה, ועוד איזו לגבי אבני המזבח ששקצו מלכי אבן וגנזו בית חשמונאי, הכינה ונתברינו אבנים שלמות אמר רחמנה, נמסרינו פירוש לעשות בלא פגימה, לא תפלא מה אמר רחמנה. כן? טוב, לא פתחתי שם את הגמרא. אומר התוספות, לא יכול להיות שעל ידי שמיר אפשר לעשות... כמה דקות קצרות. אז צריך לראות, להבין פה את התוספות, רק מוכיח שלא יכול להיות שהיה אפשרות לעשות את האבן חלקה לגמרי. ואשתה, אז זה דברי התוספות. לכאורה, התוספות, אם לא מנבון, נשאר בקושיה. כי התוספות הבין שחלקות, כאילו שבלי פגימה שלמות, זה כמו כזה במוזיאון, משהו כזה יפהפה. חלק. מה? שזה בלי פגימה? זה פסוק. זה פסוק. הפסוק אומר, אבנים שלמות תבנה את מזבח השם. חלקת שבן שלמה. מה? איפה הפסוק כתוב, אבני שלמות תבנה? ספר דברים. כן? אז עכשיו אומר הכסף משנה, כן? והשתה לא ירדתי לסוף קושייה זו, שהרי תשובתה בצידה, טוב פה מדבר עוד על השמיר, שבבית שני לא היה שמיר, ואין מכאן ראיה להבדין על ידי שמיר, אלא ודאי שמיר אין עושה אותן חלקות שתחקו בהם הציפורן, ויש לו מה לפרק את זה מקומן, מה השמע? שבנו אותו באבנים קטנות חלקות שלא היה בהם שום פגימה, כגון חלוקי אבנים של נחל. אז זה לא ברור אם הכסף משנה כאילו מקבל את ההבנה של תוספות או לא. הוא אומר, לכאורה הוא כן מקבל, וזה יוצא לחומרה גדולה. ואם אני אומר, רבו יפה, אם אני מבין נכון, דווקא הכסף משנה במקום להגיד, רבותיי התוספות, מה הבעיה? זה אבן שלמה, מה זה משנה אם היא קצת ככה? זה שלמה. הוא לא אומר ככה, הוא אומר לא.
הנה, שכורים לכם בית הכרם, הלכו לחלוקי נחל, אבנים קטנות כאלה שממש חלקות, וזה. אז באמת יוצא מאוד לחומרה. שבשביל לבנות מזבח, אנחנו צריכים למצוא מה שאבנים קטנות כאלה שממש חלקות. אבל בעצם אתה רואה שהם לא פסלו את השמיר. רק שבבית ג'ני לא היה שמיר. או שהוא אומר ששמיר לא היה עושה אותם זה, אבל בעיקרון לא יצויר שהיית מוצא אפשרות להחליק את האבן שלו על איזה ברזל בימינו לייזר, אין שום בעיה. תיקח אבן שלמה כמובן שלא מונף עליה ברזל, תחליק אותה ישר. זה הבנה, זה המחלוקת בין ההבנה. אם אנחנו מבינים שזה חלק לגמרי, אז ממילא השלמות זה לא עניין של כבריאתה, אלא שחלק. אז ממילא אם אתה יכול לעשות את זה חלק עם לייזר, מעולה, יאללה, שולחים ללייזר, עושים, יש לנו אבנים למזבח, סיק צ'ק. אז זה יוצא הפוך, יצא חומרו כולו. אבל עדיין צריך אבן, אבן מפתולת הקרקע שניתה שלו לגב את זה. כן, כן, שבדש, נכון, נכון. אבל יוצא חומרו כולו עכשיו בזמננו. זה לא כבריאתה. אז זה בדיוק המחלוקת, לכאורה. זה משמע פה, משמע, אם לא פסלו את השמיר, אתה רואה שאין להם בעיה, יש להם רק בעיה טכנית, הם לא פסלו את השמיר בעיקר. לפי מה שאנחנו מבינים לפחות ברמב"ם בפשט המשנה. מהראשונים ששואלים, מה זה? מהראשונים. שמה? ששואלים. מי אומר שהיה טוב משנה? תוספות, כן? הנה, הבאתי פה רק את הגמרא, שאנחנו כבר צריכים עוד שתי דקות להתקדם. כרגע אני אעשה שנייה. הגמרא שמביא פה הבית יוסף, בזבחים דף נ"ד, תנא לוי, כיצד בונים את המזבח? מביאים מלבן שהוא 32 ו-32 וגובהו אמה. הוא מביא חלוקי אבנים מפולמות, בין גדולות בין קטנות. אני חושב שמפולמות זה חלקות, אני חושב. הוא מביא סיד וקוניה וזפת וממחה ושופך. וזהו מקום יסוד. מה? מפולמות זה לחות, לחות. אה, נכון, נכון, נכון. נכון, מפולמות זה לחות. צודק, יישר כוח על התיקון. זה רק מאוד משמעותי פה. את בית קרם זה לא מתוך האדמה? זה לא שהאבנים מפולמות בזה כזה. הנה, כי אחר כך בהמשך פה, וחוזר מביא מלבן 30-30 אמר שם וכולי, הוא מביא חלוקי אבנים, חלוקי אבנים נקרא חלוקי נחל. אז זה מה שמביא הבית יוסף, טוב, אנחנו צריכים להמשיך, צריך פה דיון, אנחנו באמצע בית יוסף, הכסף משנה, שלכאורה, אני אומר, מפשט הרמב״ם הבנו שלכולם, מצליחה, אתה צריך את האבן כבריאתה, והיא קשרה. זאת אומרת, תוסף, זה לכאורה גם הכסף משנה, נראה הפוך לחומרה, שצריך שתהיה חלקה, אבל זה יוצא כולה, כי אז יכול להיות שאם יש לנו אפשרות, בדבר שהוא לא ברזל, להחליק אותה, אז היום, בימינו זה יותר פשוט, יכולה, זה יהיה אפשר, אבל אנחנו עוד בהם צריכים לעיין את הדבר. מיכאל, אני אקשה עליהם. אני אקשה עליהם.